ערב טוב לתושבי צפת, אתם מצטרפים אלינו למהדורת חדשות צפת השבועית כאן באולפן השידורים החיים בעיריית צפת. והרי החדשות, זוכרים את ילדי צפת. בתחילת השבוע ציינו את יום הזיכרון ה-46 לקב"ט ילדי צפת שנרצחו בטבח הנורא במעלות. מדי שנה מתקיים טקס בהשתתפות המשפחות, הניצולים ותושבי העיר צפת. השנה, בשל מגבלת הקורונה, הטקסים הועברו לרשת. בפתח היום התארח כאן באולפן הזה ניצול מעלות שסיפר על האירוע הנורא. בשעות הצהריים, שיחת זום בין המשפחות, הניצולים ותושבי העיר צפת. ובשעות הערב, בהשתתפות אלפי תושבי צפת, הועבר טקס בשידור ישיר בפייסבוק. וניקיתי זה מה לא ניקיתי, אלוקים לא ישתוק. והוא רודף אותם, ואלה שהיו בבסי, הכלכלה על הפנים, הממשלה לא מתפקדת, המדינה יורדת מדחי על דחי. זה מה שקורה למי שנוגע בבנים של הקדוש ברוך הוא. לבוא לתת כבוד לנפטרים, לילדים שלנו, אבל מה, אנחנו כמו כל עם ישראל, שכל ישראל ערבים זה לזה, ואנחנו נמצאים כמו בתוך ספינה אחת, ואנחנו צריכים לשמור אחד על השני. יהי זכרם ברוך. הושק מיזם המסחר והתיירות של העיר צפת. לאחר כחודש של עבודה אינטנסיבית באמצעות 5 צוותים מקצועיים, מיזם התיירות והמסחר של העיר צפת הושק ביום שלישי האחרון. הממשק החדש מאפשר באמצעות ציור וירטואלי בעיר העתיקה לבקר בבית העלמין העתיק, קברי הצדיקים, בתי הכנסת, להתרשם מהמבנים ההיסטוריים וגם, חשוב מכל, לקנות בגלריות מכל מקום בעולם. כמו כן, הממשק החדש מאפשר למטיילים בעיר צפת להתנייד מנקודה לנקודה באופן מודרך ועם סיפורים על האתרים השונים של העיר צפת. אנחנו משיקים את הסיור הווירטואלי. כפי שאתם רואים כאן מאחוריי, זה הסיור הווירטואלי שבו יפוזרו בעיר צפת ברקוד בכל מקום ומקום, ובו יוכלו לסרוק ולהיכנס לסיור הווירטואלי כפי שאתם רואים כאן מאחוריי. יוכלו להיות בכיכר המגינים, יוכלו להיות בסמטאות, ויוכלו להיות ממש, כפי שאתם רואים, בבתי הכנסיות פה מאחורה, ובתוך הגלריות. נראה מדהים. פרויקט פיתוח העיר העתיקה יוצא לדרך. בשורה גדולה נוספת הגיעה השבוע לתיירות בצפת, עם תחילת העבודות לפיתוח העיר העתיקה. הפרויקט הנרחב של עיריית צפת יחד עם משרד התיירות, כולל הקמת תצפיות נוף, נקודות הורדה לתיירים, חידוש תשתיות, מתחמי כינוס למגיעים לעיר צפת, וכן הסדרה של צירי התיירות ופיתוח סדרת הגלריות. ממשיכים את תנופת הפיתוח של העיר, ועכשיו העיר העתיקה. מי שמכיר, זה האתר התיירות המרכזי שלנו כאן בעיר, והחלטתי להשקיע פה המון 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 כסף ליפות העיר העתיקה. כפי שאתם רואים, כאן מדרגות עולי הגרדום, וכאן הכיכרות. הולך להיות כאן פיאצה מדהימה, משהו יפהפה עם תצפית לנוף הרי מירון. השוק העירוני חוזר לפעילות. לאחר למעלה מחודשיים, השוק העירוני בצפת נפתח מחדש ביום רביעי האחרון, תוך הקפדה על הנחיות משרד הבריאות. צוותי הפיקוח והאכיפה של עיריית צפת והשיטור העירוני הקפידו על עמידה בכל הכללים ואפשרו לכם, תושבי העיר צפת, לקנות בביטחה בשוק העירוני. ועכשיו, פנים חדשות בעיריית צפת. זה הזמן להכיר את היועצת המשפטית החדשה שלנו, ענבל בן ארי. ענבל נכנסה לתפקיד בתקופת הקורונה, וכעת כולנו נכיר אותה. תושבי צפת היקרים, נעים מאוד, אני עורכת דין ענבל בן ארי, היועצת המשפטית החדשה של עיריית צפת. כניסתי לתפקיד הייתה בתקופה מורכבת ומאתגרת של משבר הקורונה העולמי, שלא פסח על מדינת ישראל וגם על העיר צפת,
אבל עכשיו נקווה שהדברים מאחורינו ואנחנו צועדים יחד לתקופה טובה ובטוחה יותר. אני מגיעה לכאן אחרי 20 שנות עבודה בעיריית חיפה. כיועצת משפטית עסקתי במגוון תחומים של המשפט המוניציפלי, ובכוונתי להביא את הניסיון הזה שרכשתי בעיר השלישית בגודלה במדינת ישראל גם לעיר צפת. ויחד עם אנשי המקצוע הטובים והנהדרים שפגשתי כאן בעירייה, להצעיד את העיר קדימה ולעשות יחד דברים טובים בכל מה שקשור לעבודה המשפטית. אז איך אומרים, ניפגש רק בשמחות, וכשהעצה הזאת מגיעה מפי עורך דין, אז כדאי להקשיב. ובהצלחה. תודה ענבל, ובהצלחה. אסטרטגיית היציאה של צפת מימי הקורונה. עיריית צפת בשיתוף עמותות וגופים שונים בעיר השיקו השבוע תוכנית רחבה המעניקה מענה של 360 מעלות לכלל הציבור בעיר. סיוע בחזרה לשגרה, החל מתמיכה בעסקים, מערכת החינוך, סיוע למשפחות, תמיכה בילדים ונוער, ליווי מקצועי, הכשרות, סיוע לתיירות, הרצאות מכוונות, טיפול בסוגיות הבריאות וכן היערכות לאפשרות שגל שני יפקוד את מדינת ישראל. תושבי צפת מרוצים יותר. סקר מיוחד של מכון מאגר מוחות העלה תמונה אופטימית במיוחד כאן בעיר צפת. 85% מתושבי העיר העידו כי הם מרוצים מהחיים בצפת. אחוז זהה מרוצה מתפקודה של עיריית צפת, ואילו 90% מרוצים מתפקודו של ראש העיר שוקי אוחנה. כמו כן, 91% מהמשתתפים בסקר העידו כי חל שיפור משמעותי בנושא חזות העיר. 93% ציינו כי חל שיפור בניקיון, ו-74% העידו על שיפור בשירות לתושב. מבין המחלקות השונות כאן בעיריית צפת, אגף החינוך זכה לציון הגבוה ביותר מבחינת המענה, השירות והמקצועיות. תודה שהייתם איתנו. המשך ערב מענה. אנחנו נמשיך להתקן כאן באולפן השידורים החיים של עיריית צפת בכל העת. תודה ולהתראות.